למה זה לא נכנס... אבל זה ישלה מעניין. חברים, זה סרטון ברולסטארס הראשון שלי, והיום אנחנו מביאים אצלנו ל300 גביעים, ובפעם הבאה יש מלא דמויות, וגם יש פה מלא הצעות. Oh yeah, turning up the boombox! לא קונה. אני לא קונה פה דברים כי אני סוחר למכנים. יש פה זה סקינים שאי אפשר להשיג בקולג'ו, וגם היום יש לי 16 דמויות. איזה דמות אתם רוצים שאני אביא ל300 גביעים בפעם הבאה? תשלחו לי. וחברים, לפני שעושים את המשחק, בבקשה תירשמו לערוץ, ממש חשוב, ואני מבקש מטרת לייקים 3